לילה טוב לכם, לילה טוב ליאור. לילה טוב דוריה. עכשיו 12 דקות לפני חצות, מיד בחדשות הלילה, טהרן בולמת היום כמתוכנן את תוכנית הגרעין שלה, ואפילו בישראל יש תחושה קלה של אמון. תכף נהיה עם אודי ארי ועם האלוף במילואים איתן בן אליהו בעניין הזה. מעריב הוא היום העיתון היומי הכי פחות נקרא בישראל. אמנון אברמוביץ' לא אופטימי באשר לעתיד העיתון שבו הפך לאחד הפרשנים הטובים בישראל. מיד הוא יהיה כאן. המגזין בנטי פרמו, השם שהבהיר בפוטושופ את הכוכבת השחורה של הסרט 12 שנים של עבדות. זה קרה לא מזמן גם לביונסה, זה המצב באמריקה, אצלנו, בקושי תראו דוגמנים ודוגמניות כאור בקמפיינים ובהפקות. ומוש בן ארי, בחר את שיר הלילה שלנו. החדשות הלילה, נתחיל. לפני הכל, עדכון החדשות, אילת הולכת לישון הלילה בתום עוד ערב מתוח, שבו התפוצצו שתי רקטות בסמוך לעיר, זה קרה בשטחים פתוחים, ללא נפגעים. שלום לכתבנו בדרום, תמיר סטיינמן. שלום ניאור, שלום דוריה. יודעים כבר מה, משהו על מי עומד מאחורי הירי הזה? עדיין לא, אני יכול לומר לכם שבאמת, כפי שאמרת, ליאור, לילה מתוח בדרום, גם בעוטף עזה, גם באילת. אנחנו מדברים על אירוע שקורה בסביבות השעה 7, התושבים שומעים מהדי פיצוצים בעיר אילת, ואז למעשה אנחנו מדווחים על שתי רקטות גראד שנורות לאזור, כוחות גדולים של משטרה, צבא, מגן דוד אדום, מחפשים במשך הערב הזה אחר הרקטות, שרידי הרקטות. החיפושים נכון לעכשיו הופסקו, הם ימשיכו עם שחר מחר בבוקר, אבל אין הנחיות מיוחדות לתושבים, נכון לשעה. זו הירי האחרון, אגב, לאילת. עלי היה לפני 5 חודשים על צוללת כיפת ברזל שהייתה פרוסה בעיר, זיהתה וירתה את הרקטה. אז נכון עכשיו באירוע הזה אין נפגעים, וכפי שאמרנו גם בעוטף עזה מתוח היום, 3 רקטות שנורו לאזור, נופלות בשטחים פתוחים, לא גורמות לנזק או לנפגעים. תודה רבה, תמיר. נוסיף שניר דבורי כתבנו מעדכן אותנו שגם לפני זמן קצר נפילות במועצה האזורית אשכול ללא נפגעים או נזק. במשטרה מתחזק החשד לרשלנות, וזאת היא שככל הנראה גרמה לפיצוץ הגז שהוביל לקריסת הבניין בירושלים, שבו נהרגו 3 בני משפחת תופן, הורים ובנם הפעוט. משה נוסבאום כתבנו, לילה טוב, איפה עומדת החקירה עכשיו? לילה טוב, דוריה וליאור, החקירה עכשיו מתמקדת באפשרות שמדובר כאן ברשלנות. השאלה היא של מי, ולא פחות חשוב, האם מדובר ברשלנות נקודתית או רשלנות מתמשכת. אז ראשית בוא נעדכן בפרטים שדיווחנו להם הערב לראשונה. מתברר שמוקד הפיצוץ היה לא בבית הזה עם הסורג, בית משפחת תופן שבניה נהרגו, שבני הזוג והתינוק נהרגו, אלא בדירה הצמודה מצד ימין, ביתם של משפחת שוורץ. כאן היה מוקד הפיצוץ, וכנראה שכאן הייתה דליפת הגז, ואם זה יתאמת, אם המידע הזה יתאמת, הרי שהטכנאי, טכנאי הגז שנעצר, יוכל לטעון, לא אני אשם, שכן אני נקראתי, אני הטכנאי נקראתי לבית משפחת תופן, וכאן התמקדה גם הבדיקה. אני חושב ליאור שהחקירה הזאת לא תהיה קצרה, היא תימשך חודשים ארוכים. ויש סיכוי, משה, שזה לא ייגמר ברמת הטכנאי, אלא יעלה גבוה יותר בחברות הגז? כך זה נראה לפחות במקרה הזה, אם חוקרי המשטרה יתייחסו ברצינות לכל התלונות, הטלפונים והדיווחים של שכנים בחודשים האחרונים לחברת הגז על ריח שהם מרגישים, אם יבדקו את כל התלונות האלה, ייתכן שהפעם במקרה הזה החשד לא ייגמר בשין גימל, אלא יגיע גבוה יותר. משה נוסבאום, תודה רבה. יש סיכוי סביר ש-20 בינואר 2014 יירשם בדפי ההיסטוריה כיום שבו סוגיית הגרעין האיראני קיבלה תפנית. ארצות הברית ואירופה החליטו על הקלה חלקית של הסנקציות על איראן, הנוגעות לתעשיית הנפט, סחר במתכות ותעשיית הרכב, אחרי שאיראן מצידה התחילה ליישם את ההסכם בינה לבין המעצמות
ובלמה את השרת האורניום ברמה הגבוהה. בתוך כך הודיע דובר הבית הלבן שארצות הברית תמשיך באכיפה מסיבית של הסנקציות הקיימות. בהמשך אנחנו נבדוק מה צפוי לאור ההתפתחויות האלה. ולמרות החיזורים אחרי איראן, בסופו של דבר נציגיה לא השתתפו מחר בשיחות הפיוס הסוריות בשוויץ. מזכ"ל האו"ם באן קי מון אמנם שלח הזמנה פתוחה לאיראנים להשתתף, הם הרי המתווכים החדשים באזור, אבל בלחץ ממשל אובמה האו"ם חזר בו מההזמנה. שיחות הפיוס התקיימו בלי איראן, וכנראה שגם פיוס לא נראה שם בקרוב. אז בכל אופן, על רקע המגעים האלה, דוח שנחשף הערב ב-CNN מציג הוכחות שמשטר אסד אחראי באופן ישיר לעינויים והרג שיטתיים של אסירים. הדוח הזה מבוסס על ניתוח של אלפי צילומים של גופות אסירים שהוחזקו על ידי המשטר הסורי. החוקרים הם מומחים למשפט בינלאומי וחוקרי זיהוי פלילי, ומכנים את ההוכחות הללו אקדח מעשן. הם הוסיפו שהן יעמדו והתקבלו כהוכחות בבית המשפט הבינלאומי להרג שיטתי שמבצע אסד באזרחיו. עוד פרק בסאגה המתישה של הרב והניצב, הערב באדיבות פרשננו אמנון אברמוביץ', מבטיחים שנהיה קצרים, לא נלאה אתכם יותר מדי. במחלקה לחקירות שוטרים ובפרקליטות מגדירים את העדויות שסיפק להם הרב פינטו כבעייתיות. זה בהסתמך על ארבעת העדים שהופיעו בפניהם עד כה, כולל גם העד המרכזי בן ציון סוקי. פרקליטיו של פינטו אומרים שמשרד המשפטים נסוג מההבנות, משרד המשפטים מגדיר את זה יותר כאי-הבנות, והמבין יבין. ואף אחד לא הבין. בדיוק. ניצחון גדול הערב להפועל באר שבע על מכבי חיפה. אדומים מהדרום חגגו הערב בווסרמיל. למרות הפיגור 1-0, באר שבע חזרה עם שלושה שערים לניצחון 3-1. מאז 2002 היא לא ניצחה את חיפה בבית. הערב זה קרה. באר שבע חוזרת לפער המצומק של 3 נקודות בלבד ממוליכת הטבלה מכבי תל אביב. כן, גולים יפים, שלום אלישע לוי. הלאה, לילה טוב. לילה טוב לך, חגיגות בבאר שבע. כן, וואלה, אני חושב שהיה לנו ערב נהדר היום. תחושה מאוד טובה, קהל מאוד מאוד נהנה. אני חושב שהיינו עדים היום למשחק מאוד מרתק, גם מצד מכבי חיפה, גם מצידנו, כפי ש... קרה הרבה מאוד פעמים השנה, ידענו לחזור מפיגור ובאמת לעשות ניצחון מאוד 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 חשוב שמשאיר אותנו בעמדה מאוד טובה קדימה. אז האמנת באמת שתגיע לעמדה הזאת בשלב הזה? 3 נקודות בלבד מהמובילה? אני חושב שאנחנו עושים נכון לעכשיו עונה אדירה, אף אחד לא חשב על זה בהתחלה. המטרה הראשונית שלנו הייתה, לאור מה שקרה בשנה שעברה, זה להיכנס קודם כל לשישייה הראשונה. אני חושב שהיום אנחנו כבר... עברנו למטרות אחרות, אנחנו רוצים לעשות הכל כדי לשמור על המקום השני, להיות צמודים למכבי תל אביב, להשיג את אחד הכרטיסים ולקוות להיות שם עד הסוף. בסתר לבך מדבר על המילה אליפות או לא, אלישע? אני חושב שזה לא נכון, מבחינתנו נכון לעכשיו, כי זה מאוד מוקדם, אבל היום אנחנו יודעים, כל משחק שעובר, אנחנו יודעים שאנחנו קבוצה טובה, חזקה, שיכולה להתמודד עם כל קבוצה, והחשוב הוא זה לדעת לשמור על המקום שלנו, ואם אנחנו נהיה לקראת הפלייאוף באותו מצב, אנחנו נוכל לדבר אחר. העיקר שמעניין אצלכם בליגה, זה הכי חשוב. כן, אני חושב שאנחנו שומרים על זה שיהיה מעניין. אנחנו בעד. אלישע לוי, מאמן הפועל באר שבע, תודה רבה, ברכות. תודה רבה לכם. אנחנו ממשיכים. כאמור, ההסכם בין המעצמות לאיראן נכנס היום לתוקף. איראן התחילה לבלום את התוכנית הגרעינית שלה. בתמורה, האיחוד האירופי כבר אישר הקלה חלקית של הסנקציות. תכף נבדוק מה זה אומר על השנים הארוכות והממון הרב שהושקעו בקמפיין הישראלי, בעיקר של נתניהו, נגד הגרעין האיראני. אבל קודם לדיווח של פרשננו אהודי הארי על המצב החדש. תוכנית הפעולה המשותפת בין איראן לבין 6 המעצמות יצאה היום לדרך. איראן אמנם משמרת את היכולות הגרעיניות שלה, אבל היא עוצרת את ההתקדמות של תוכנית הגרעין שלה. הדברים העיקריים שקורים כבר היום, הפסקת העשרת האורניום לדרגה של 20%. איראן התחייבה למסור את התוכניות של כור הפלוטוניום, שהיא הולכת ובונה בעראק, לא רחוק מטהרן. והאיראנים התחייבו שלא להפעיל את רוב הצנטריפוגות, גם בנתנז וגם בפורדו, שהם התקינו, אבל עדיין לא הפעילו.
המשמעות של הדבר הזה שהדור החדש של הצנטריפוגות שבידי האיראנים לא ייכנס לפעולה. זו התקדמות שגם בישראל צריך לברך עליה, מפני שפירושה שהאיראנים לוחצים בחוזקה על דוושת הבלמים, ונדמה לי שאת החריקה של העצירה הזאת אפשר היה לשמוע היום היטב גם בירושלים. מיד נבדוק האם כך. תודה רבה לאודי יערי. שלום לאלוף במילואים איתן בן אליהו, לשעבר מפקד חיל האוויר. לילה טוב. שלום וערב טוב. נשאל כך, האם הקמפיין של נתניהו הצליח עד כדי כך, או שאולי ההפך הוא הנכון ומראש הוא היה מיותר והיסטרי אפילו? תראי, קשה האמת לעשות את הערכה הזאת. מה שברור זה שהסנקציות האלה פעלו. מה שברור שלאיראנים יש הישג עצום, מכיוון שהמהפכה שלהם כעת מוכרת, מכיוון שהשלטון הזה, השלטון החומייניזי, החומייני הוא מוכר במערב, מכיוון שעשו איתם הסכם, והמעמד שלהם גם בקרב העולם הערבי, גם במזרח התיכון וגם בעולם כולו, כעת התחזק מאוד. הם הפכו להיות שחקנים מאוד מאוד בעלי שוויון עם המערב, ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה בתמונות, אנחנו רואים את זה באירועים, אנחנו רואים את זה בידיעות, אנחנו רואים את זה בשיחות שמתנהלות. כל הדברים האלה מוכיחים שהאיראנים באמת תפסו מעמד שהם חתרו אליו. עד כדי כך שזה נראה אפילו כמין סוג של מזימה, לשחק עם העניין הזה של הגרעין, למרות שהם ידעו שבסופו של דבר לא יאפשרו להם להגיע לתחנה האחרונה ולהרפות ברגע האחרון. במובן הזה לאיראנים יש הישג. אני חושב שמצד שני, למערב יש הישג ולנו יש הישג. אני חושב שגם המשחק ששיחק אותו ראש הממשלה היה במקום. יכול להיות שהמינון שלו בתקופות מסוימות היה צריך להשתנות. אבל ברור לחלוטין שהתוכנית נעצרה. היא בינתיים נעצרה. אולי נקודות התורפה שלהם שאפשר תמיד לחדש אותה. אי אפשר למחוק את הידע ממוחותיהם של המדענים וכל אלה שעוסקים בתוכנית הזאת שמדובר באלפי אנשים. לכן אפשר לחדש אותה בבי הזמן. אבל צריך לדעת שלאיראנים זה לא בוער. האיראנים לא בוער להם שום דבר. זאת לא הייתה תוכנית חירום שלהם. שום דבר לא מאיים עליהם. הקיום שלהם לא מאוים. ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים להשוות את זה למשל גם לקוריאה. קוריאה היא מדינה שהיא מאוימת באופן חד משמעי, לכן היא לעולם לא הייתה מפסיקה את התוכנית. כן. לגבי האיראנים, מה שהיה חשוב להם, זה לקבל את המעמד שלהם בקרב העולם המערבי, ואת זה הם השיגו. איתן, אני רוצה שלפני שנמשיך, בואו נשמע דברים שאומר ראש הממשלה בעקבות הדברים שקורים היום עם איראן, ונשים לב אולי לניואנסים בדברים שלו שאולי לא שמענו קודם. ההסכם בז'נבה ביטל את התחנה של 20%, אבל הוא השאיר את הרכבת על המסילה, והוא אף אפשר לאיראן לשדרג ולשפר את הקטר על ידי פיתוחן של צנטריפוגות חדשות, כך שבבוא היום איראן תוכל לזנק לתחנה הסופית, לזנק בזמן קצר יותר, במסלול אקספרס, בלי להתעכב בתחנת הביניים. הוא מגדיר את זה תחנת ביניים. זה אומר שכבר לא הטרמינולוגיה של מתקפת חיוכים וכולי, אולי מזהים איזשהו ניצנים של יוטרן גם בעמדה שלו? כן, תראה, כמובן שהוא רואה שכבר אנחנו נמצאים בנקודה אחרת, מה שראינו לפני חודשיים, שלושה, ארבעה או חצי שנה. אבל אני הייתי רוצה בעניין הזה אולי להדגיש נקודה מאוד מאוד חשובה. תראה, בכל המערכה הזאת הפעולה הייתה, היא לא הייתה צבאית, לא דובר על הרס של מתקנים, לא דובר על פגיעה שעל ידי כך תהיה נסיגה לאחור של האיראנים, על מה שדובר זה לפעול למוחותיהם של המנהיגים. זאת אומרת, לנטרל את הרצון שלהם להמשיך בתוכנית. בינתיים זה הצליח לחלוטין. הם כרגע לא רוצים. אבל נכון וצודק ראש הממשלה שהפוטנציאל הקיים, אם בנקודה מסוימת, בעוד זמן מה, ואני לא רואה את זה כעת בזמן הקרוב דרך אגב, אבל אם בעוד זמן מה, פתאום הרצון שלהם יתעורר מחדש, אז נכון, התשתית קיימת. אז לכן רגע, אנחנו, מה לדעתך אנחנו הקלף שעכשיו ממשלת ישראל צריכה לשלוף? היא צריכה להתאמץ יותר עכשיו לאור הנסיבות החדשות והמחויכות. סליחה, אני לא שמעתי את תחילת השאלה. אני שואלת, מה הקלף הבא שישראל צריכה לשלוף לאור השינויים האלה? תראי, בשלב הזה ישראל, מהרגע שהתיישבו לנהל מסע ומתן, חוץ מאשר לשתף אותנו בפרטים, ושהיועצים שלנו עמדו מאחורי האמריקנים ואמרו מהם הנקודות שעליהם צריך להתעקש, השיתוף שלנו כעת הוא די ניטרלי.
אנחנו יכולים פה ושם לתת איזה נאום כזה או אחר. אנחנו צריכים לקוות, ואנחנו צריכים לשחק בזירה הבינלאומית, ולחדש את מעמדנו שלנו בזירה הבינלאומית. כי במובן מסוים, ההתחזקות של איראן בזירה הבינלאומית, היא במובן מסוים מחלישה גם אותנו. הייתי אפילו גם קושר את זה נקודה לנקודה. זאת אומרת, קושר את זה בין איראן, גם לבין המערכה פה שלנו עם הפלסטינים. כי תארי לך, כעת בדו-שיח שבין איראן לבין האמריקאים, הם יכולים לבוא לאמריקאים ולומר, לחצתם עלינו, עשינו את מה שעשינו, עכשיו תעברו בבקשה למזרח התיכון ותלחצו על הישראלים. זאת אומרת, גם כאן צפוי לנו איזושהי מערכה. המערכה הפכה להיות הרבה יותר מדינית מאשר צבאית. מדברים יותר דיפלומטיה מאשר מטילים פצצות. ואיראן היא הראשונה שלמדה את זה, כי בזה היא עוסקת גם, היא משכינה שלום במדינות המזרח התיכון לאחרונה. כן, זה חלק מהמאמץ שלהם להביא לידי ביטוי את מעמדם החדש. ואני פה חושב דווקא שהאום ומזכיר האום הלכו קצת מהר מדי, ולכן הם נבלמו. שמענו בתחילת החדשות שלכם במדורה הזאת, שההחלטה לשתף אותם בז'נבה בוטלה בינתיים, ומזכיר האום ביטל את ההזמנה שלהם. אבל אני אומר שוב, זה בדיוק הביטוי לכך, תארי לך מה זה. הם מקבלים פתאום מעמד של כאלה שמפשרים ושמקשרים ושהם חלק ממסעים ומתנים. אני חושב שצריך עוד לתת להם, להביא לידי ביטוי ולהוכיח את ההתנהגות הזאת, ויכול להיות שהקו שלהם משתנה, ויכול להיות שעם התיאבון ועם התרת הסנקציות ועם השיפור המצב הכלכלי, יכול להיות שגם ההתנהגות שלהם מבחינה מדינית תהיה יותר דומה למה שאנחנו היינו מצפים. לכן צריך לחכות ולראות. אבל הייתי חוזר לסיכום ברשותכם על המשפט שלדעתי הוא מאוד מאוד חשוב. העניין של הפעולה מול הרצון שלהם לעצור את התוכנית. והדבר השני, מדברים יותר דיפלומטיה ופחות פצצות. פצצות הן רק ברקע. טוב, זו בשורה משמחת בסך הכל, אני חושב, לערב הזה. אפשר ללכת לישון איתה בכל אופן. איתן בן אליהו, תודה רבה שבאת אלינו. תודה. טוב, הנה ידיעה שכנראה לא תופיע מחר במעריב. העיתון שפעם זינב בידיעות אחרונות נמצא בשפל תפוצה של כל הזמנים. הנה תוצאות סקר TGI לרבעון האחרון של שנת 2013 שפורסמו היום. את מעריב קוראים רק 3.5% מהישראלים מדי יום, פחות מגלובס מעיתון הערב. את הארץ קוראים יותר מ6%, הפוסט כמעט 8%, ובצמרת כמובן, ידיעות אחרונות וישראל היום, שניהם עם יותר מ38%. אז מה קרה על העיתון הזה שהתחיל בתור האלטרנטיבה הצעירה והבועטת לידיעות אחרונות? שלום למי שהיה כתב ופרשן מעריב, אחד הכוכבים הגדולים של העיתון הזה בשנות ה-80 וה-90. היום פרשננו שלנו, אמנון אברמוביץ', לילה טוב. לילה טוב לכם. אז אתה, בוא נאמר, עזבת את מעריב בעקבות פרשת האזנות הסתר. מה קרה שם? תראה, מעריב זה בסך הכל סיפור עצור. אתם יודעים, הוא עבר לפי חשבוני 6 בעלים, את דור המייסדים, רוברט מקסוול, עופר נמרודי, זקי רכיב, נוחי דנקנר ושלמה בן צבי. אם כך, נדמה לי ששלמה בן צבי הוא הנושא השישי. ומי בעצם, אם אתה כבר מזכיר את הבעלים, יש ויכוח עיתונים מי זה שסגר את השלטר, מי סגר את העיתון. האם היה זה נוחי, אולי שלמה בן צבי, אולי זה קרה עוד לפני ואי אפשר היה להציל. דוריה, אני חושב שזה עניין של תהליך. לכל אחד יש את חלקו היחסי. העיתון סבל מתגרת ידם של כל אחד מהבעלים, אבל נדמה לי שבסך הכל זו שאלה של זהות ומיקום. ידיעות אחרונות התבסס כעיתון של עם ישראל, הארץ כעיתון של האינטליגנציה הליברלית, האינטליגנציה השמאלית, ומעריב לא מצא את מקומו. בתהליך הזה הוא הגיע אל המצב שאליו הוא הגיע. אבל דווקא היום, מהבחינה הזו שאתה מזכיר, מעריב, אפשר להגיד אולי לראשונה, פונה לנישה מסוימת, חופשי כיפות סרוגות, אנשים מבוגרים, אז אולי בזה הוא עושה לעצמו טוב דווקא. אז תראי, התוצאות לפנינו. כנראה שמעריב נקרא על ידי אנשים מבוגרים, על ידי חובשי כיפות סרוגות. זה כנראה ציבור שלא מספיק כדי להחזיק עיתון בחיים. אנחנו רואים כאן את התוצאות לפנינו. הרי צעירים לצערנו לא קוראים עיתונים, ומעריב ידלדל. תראו, המהפך היה איפשהו בראשית שנות ה-70,
כאשר היו אומרים שאת אז, את מעריב קורא הרמטכ"ל, את ידיעות אחרונות הנהג של הרמטכ"ל, ומה לעשות שנהגים יש רבים ורמטכ"ל יש רק אחד. טוב, אנחנו את התוצאות הכלכליות היום לא יודעים, זה פעם הייתה חברה ציבורית, היום כבר לא. מה בכל זאת היית מציע למעריב כדי איכשהו לשנות את התמונה? תראו, אני מומחה קטן ולא לי להציע, אבל זה תהליך עולמי. ליאור, היית בלונדון, אתה ודאי מכיר את ההיסטוריה של העיתונות המודפסת נכון. שם ובארצות הברית. אני לא רואה כאן איזשהו פתרון קסם. אני אומר את זה בצער, משום שבעיניי עיתון מודפס הוא הסדנה האמיתית ליכולת עיתונאית. וכשאני מביט על מעריב, אני אומר את זה באמת בצער אמיתי, לא כמס שפתיים, אני רואה אותו מובל להלוויה ממלכתית. נקווה שהיא תהיה מכובדת. עצוב. עצוב מאוד. אמנון אברמוביץ', תודה רבה לך. תודה לכם. יוצאים להפסקה, כשנחזור ננסה להבין איך בעולם שכל כך אוהב להאמין שהוא נאור וליברלי, עדיין מלבינים בפוטושופ דוגמניות ושחקניות שחורות, והאם אנחנו בישראל יכולים להיות שלמים עם עצמנו בעניין הזה? רמז, התשובה היא לא. אל תהיה כל כך פסימי. תכף נחזור. החדשות הלילה חזרנו. השחקנית לופיטה ניונגו היא אחת השמות החמים בהוליווד, ומועמדת לאוסקר על תפקידה ב-12 שנים של עבדות. אייקון אופנה, לכל הדעות מועמדת ראויה להפקת אופנה במגזין נחשב ונטי פר, לא? אלא שלצורך הופעתה במגזין מתברר שלופיטה עברה הבהרה. הנה היא מצד שמאל בחיים האמיתיים, מצד ימין בהפקה של ונטי פר. לא ברור אם זה פוטושופ או תאורה מלבינה מאוד, אבל זה מספיק כדי לעורר סערה בעולם, אבל מי אנחנו שנלין על האמריקנים? אצלנו, למרות מלכת יופי יוצאת אתיופיה, לא רואים יותר מדי דוגמנים ודוגמניות כהים, כהי אור, בקמפיינים גדולים. נאמר לילה טוב לסוכן הדוגמניות יואנס אזנאו ולסטייליסטית מיטל ברונר, לילה טוב לשניכם. לילה טוב. נתחיל איתך, יואנס. לך יש סוכנות ואתה עובד רק עם דוגמנים ודוגמניות כהי אור. אז יש לכם עבודה בכלל? תראה, את הפעילות התחלתי ב-2009 במטרה לשלב אותן בתעשייה הישראלית במקום שאנחנו מתגוררים וחיים בה, ולצערי הרב התעשייה דוחקת אותנו אחורה ואין ביקוש ולא רוצים להסיק. ואומרים לך למה? כמה כנים איתך, בוא נשאל ככה, כשאומרים לא. איך אומרים, מאחורי הדלת ודלתיים סגורות, מדי פעם אני שומע שדווקא דוגמנית כהת אור יכולה לעבוד בישראל, אבל משום מה לא רוצים להעסיק אותה. התעשייה לא תמיד תגיד לך שהיא לא רוצה להעסיק דוגמנית כהת אור, ואני חושב שצריך להגיד שיש פה באמת גזענות, ואם אנחנו לא נגיד את האמת ולא נראה שינוי ולא נראה תוצאות. מקרה כמו מה שקרה בארצות הברית, כמו מה שדיברנו עליו עכשיו, זה משהו שנתקלת בו בארץ? שאומרים, אוקיי, אולי, אבל נעשה לה איזה הלבנה, כמו שקראנו לזה פה? קרה לי מקרה שאחת הדוגמניות שלי, לפני שהגיעה אליי בעצם, עשתה בוק, ובבוק הלבינו אותה לגמרי. ואני גנסתי את הבוק הזה, כי אני לא רוצה אותם לבנות, אני רוצה אותם עם היופי הטבעי שיש להן, שאלוהים נתן, וככה הן צריכות להיות, ואסור שזה ימשיך לקרות, ואני דווקא לא רוצה שזה ימשיך, ואני נגד הדברים האלה, ואנחנו נעשה את היופי הטבעי שלה. מיטל, תראי, אם אני זוכרת נכון, אז בזמנו, לפני הרבה מאוד שנים, שהייתה התלהבות מהקמפיינים של בנטון, ששילבו בין שחור ללבן, זה היה, כי זו הייתה אחת הפעמים הבודדות והיחידות שראו שחורים במדיה כזאת. אסיאטים. כן, וזה היה סיפור. אז אנחנו, הקטנים, הצעירים, שהכל מקבלים גם ככה בדחייה של כמה שנים אחרי העולם הגדול, אולי מוקדם להספיד את זה שנשלב גם אותם, לא? בואי נראה, קודם כל זה פתטי בעיניי, שאני יכולה עכשיו למנות רק 3 דוגמניות שחורות, כהות אור, שמצליחות בארץ, שהופיעו על שערים. יש לנו את טאוניה, שזה מהדקה וחצי האחרונה. יש לנו את ישראל אהבתאו, שהיא כאילו יופי כזה, לא ראיתי מימי חיי, יפה, מדהימה, פוטוגנית, פשוט עוצרת נשימה, ובארץ היא לא עבדה. היא לא עבדה בארץ. מאז שהיא עברה לניו יורק, היא התחילה לעשות קמפיינים וכולם מפעים עליה, ולבחורה אין מקום ביומן. ופה בישראל,
בעיה מטורפת, לא הייתה לה פה עבודה. ועוד בחורה אחת שאני כרגע מתקשה לזכור את שמה. יש לנו מלכת יופי. וטיטי גם, זה מהדקה וחצי האחרונה. לדעתי זאת חרפה, וישראל היא באמת מדינה גזענית. כולם לוקחים לקמפיינים את כל הבלגיניות. אבל רגע, אבל את הראשונה שאמורה להבין שכשבוחרים מושא לקמפיין, צריך להיות משהו שאנשים כמוני וכמוך יוכלו לשאוף להיראות כמוהו לצורך העניין, ואין מה לעשות. רוב האנשים שחיים פה יותר יכולים לזהות עם מודלים בהירים. אז אני בעד לחנך. בעד שהחברות הגדולות ייקחו פרזנטוריות שהן קוט אור, ובעצם יראו שגם הם חלק מהחברה, ואפשר לשאוף להיראות יפה. את יודעת, אני לא חייבת לעשות צמות או לעשות, לסלסל את השיער שלי, אבל בנות שהן קוט הור, הן בחורות יפהפיות, הן מדהימות, יש להן יופי אקזוטי. ומה שאנחנו רואים בארץ, בישראל, שכל החברות הגדולות, שהן לוקחות פרזנטורית, אני לא ראיתי אף חברה שלקחה בחורה אתיופית במקרה הזה בישראל, ולקחה אותה בתור פרזנטורית, והלכה איתה עד הסוף, ורצתה להכיר אותה שלוקחים פרזנטורית, נכנסים לחיים, בודקים, רוצים שהיא תהיה דמות לחיקוי. למה לא לקחת בחורה אתיופית שתייצג את אחת החברות הגדולות? אני לא רוצה לנקוב פה בשמות. כן, אני רק רוצה שנייה אחת להכניס אותנו לפרופורציות, לפני שנשאל שאלה אחרונת יואנס. שבוע האופנה בניו יורק, שזה אולי אחד המקומות שמסמלים יותר מכל מה הטרנדים של עולם האופנה, לפחות מבחינת בחירת הדוגמניות. אז הנה, אתם רואים, רק 6% מהדוגמניות שחורות, שיותר מ-80% לבנות, זה לחלוטין לא פרופורציונלי לאוכלוסייה בארצות הברית, ששם יש לדעתי כמעט 15% שחורים. יואנס, מה צריך לעשות כדי לשנות משהו בתפיסת העולם שלנו? כי הרי זה צריך לבוא איפשהו באופן מלאכותי, לפחות להתחיל ככה. תראה, אני מבחיר, היום למשל, אנחנו, אם אני ואתה נטייל בקניון עזריאלי, אנחנו נראה שחברות גדולות בישראל דווקא שמו בובות שחורות בחנויות הראווה. אני לא מבקש אלא דורש שיחליף אותם בנושמות. אני חושב שגם צריך לבוא מבחינת הממסד, שהממסד יביא תמריצים מבחינתי לתוכניות טלוויזיה או חברות מסוימות. ככה שיגיע חינוך. מבחינתי, כל בן אדם, לא משנה אם זה שחור, לבן, כל בן אדם... הוא בן אדם. הוא בן אדם. ברור. ושהשפיע אותו על פי כישורה בלבד. יואנס ומיטל. אני אופטימית אבל. כולם אופטימיים היום. חדרתם גם בנו אופטימיות. תודה רבה לשניכם. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. הפסקה האחרונה, כשנחזור, מוש בן ארי יבחר את שיר הלילה שלנו. אנחנו לקראת סיום, זמן לשיר הלילה שלנו. לילה טוב, מוש בן ארי. לילה טוב. מוש בן ארי העסוק, נאמר, נכון? כן. עסוק בימים אלה. כן. בדברים טובים אבל. כן, כן, אתה יודע, דברים טובים, אבל לפעמים כשאתה עובר ליד הים, אתה אומר, טוב, אני כבר לא יודע מה זה טוב ומה זה רע. אז מה זה טוב? נראה לי כרגע להמשיך להופיע. אבל מקווה שאתה יודע, מתישהו הבלנס יתה לכיוון היותר ים. אז ההחלטה היא שלך, נראה לי, לא? אין אף אחד שמושך בחוטים. האשמה היא רק עליי. אז בוא בכל זאת, מי שכן חושב שהטוב זה ההופעות וירצה לבוא לאחת מהן בקרוב? יש לנו סדרה עכשיו שאנחנו עושים בכל הזאפות בארץ. ואנחנו רוצים עם דיסק חדש. עכשיו ממש הופענו בהופעת בכורה בהיכל התרבות בתל אביב, היה מאוד מאוד שמח ומאוד מאוד יפה. ויש המון הופעות, פשוט צריך להיכנס לאתר שלי ולבחור את ההופעה הכי קרובה אליך הביתה ולבוא. רק לבחור. איך התגובות על האלבום? את האמת מאוד טובות. אתה נשמע מופתע. שזה מלחיץ אותי. לחוץ, לא מופתע, לחוץ. אני כאילו שאתה יודעת שאני... כאילו, אם מבקרים אומרים לך שאתה בסדר, אתה מתחיל לבדוק כרגע מה קרה. מה עשית לא בסדר? אבל אתה כבר אמור להיות... אתה אמור להיות די מורגל בזה כבר, אבל... כן, כן, אבל זה עדיין מלחיץ. אני... זה לא פשוט להיות מוצלח, זה לא פשוט. הים, הים. כן, הים, בדיוק. בדיוק, הים. הים והאימיץ של הילד הרע, וזה לא מסתדר שפתאום אומרים לך שאתה בסדר. וידועים, וידועים ממוש בן ארי בשעת לילה מאוחרת. אבל זה רק בשעת לילה מאוחרת. בוא תספר לנו איזה שיר בחרת.
יש סיכוי של איזה אתר. יפה. וחוץ מזה, זה אחד השירים היפים בעברית. יש עוד סיבות? אני מאוד מאוד אוהב את אביתר, גם באופן אישי. וגם כנראה אני צריך את השיר הזה בימים האחרונים. רשמנו. יפה. כן. חומר למחשבה אפילו. כן. מוש בן ארי, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב. על רקע אביתר בנן אנחנו נסיים, נהיה כנראה מחר באותה השעה, ברבע לשבע, המבזק הראשון לבוקר. עדכונים כל הזמן באתרי חדשות 2 אונליין, רשת ומאקו. תודה גדולה לצוות כאן בנווה אילן. לילה טוב, דוריה. לילה טוב, ליאור. לילה טוב לכם, ביי ביי. ביי ביי.